נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ בחודש דצמבר האחרון שם קץ להבטחות לא ממומשות של ממשלים אמריקאים קודמים. While previous presidents have made this a major campaign promise, they failed to deliver. Today, I am delivering. עוד בשנת 1995 אישר הקונגרס האמריקאי חוק לפיו ירושלים צריכה להישאר עיר בלתי מחולקת השומרת על זכויות כל הדתות וכל העדות. בנוסח החוק נכתב כי שגרירות ארצות הברית צריכה להתמקם בירושלים לא יאוחר ממאי 1999, וכן שעל מחלקת המדינה להקצות לצורך בניית השגרירות בירושלים לפחות 25 מיליון דולר. אז כיצד קרה שלמעלה מ-20 שנה חלפו, ירושלים הפכה להיות מוזכרת כבירת ישראל במסמכים רשמיים, אך השגרירות נותרה בתל אביב? על פי החוק, נשיא ארצות הברית רשאי לדחות את ביצוע עבירת השגרירות מדי 6 חודשים משיקולי ביטחון לאומי. נשיאי ארצות הברית הקודמים המשיכו לחתום על הצו. זאת, למרות שחלקם הביעו נכונות להעביר את השגרירות לירושלים. Jerusalem is still the capital of Israel and must remain an undivided city accessible to all. ביל קלינטון הכריז על תמיכתו בהעברת השגרירות בזמן קמפיין הבחירות, אך התנער מדבריו לאחר שנבחר. בשנת 2000 אמר קלינטון שתמיד רצה להעביר את השגרירות למערב ירושלים ואף הקצה למיקום. אך הוא לא עשה זאת כיוון שלא רצה לערער את יכולתה של ארצות הברית לתווך בין ישראל והפלסטינים. As soon as I take office, I will begin the process of moving the United States ambassador to the city of Israel as chosen as its capital. גם בשמונה שנות נשיאותו של הנשיא בוש הבן, השגרירות לא הועברה. בוש נימק את העיכוב בחוסר היציבות במזרח התיכון על רקע אינתיפאדת אל-אקצא. And Jerusalem will remain the capital of Israel and it must remain undivided. ברק אובמה כמתמודד לנשיאות בשנת 2008 קרא לירושלים בירת ישראל. אך לפני שעזב את הבית הלבן, אובמה הזהיר שהעברת השגרירות לירושלים תוביל לתוצאה נפיצה. אפילו בהלווייתו של הנשיא לשעבר שמעון פרס, הבית הלבן תחת אובמה תיקן את ההודעה. נשיא ארצות הברית נשא דברים בהר הרצל ירושלים, והמילה ישראל נמחקה. ואז הגיע דונלד טראמפ. We will move the American embassy to the eternal capital of the Jewish people, Jerusalem. כמו קודמיו בתפקיד, טראמפ חתם גם הוא על הצו המעכב את העברת השגרירות, אך נמנע מלעשות זאת שוב. הוא רק חיכה לרגע הנכון. I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. I am also directing the State Department to begin preparation to move the American embassy from Tel Aviv to Jerusalem. את אשר הבטיח בקמפיין הבחירות, טראמפ ממשיך לקיים היום. טל היינריך, ניו יורק.